במרחב הצפוני של מדינת ישראל, שבו אנחנו מפעילים את תוכנית מין הבארות, במרחק של כמה קילומטרים, מספר דקות נסיעה, שוכנים שלושה יישובים. כפר רמה, שהוא ברובו נוצרי, כרמיאל, רובו יהודי, ושאב שרובו מוסלמי, אם לא כולו. גיאוגרפית, היישובים האלה מאוד קרובים. חברתית, ודיברנו על זה ודיברו על זה בפאנל הקודם, אנחנו סך הכל די רחוקים. והחיים המשותפים במרחב הזה נסמכים בדרך כלל רק על הבסיסי, על מה שצריך כדי לחיות יחד באותו אזור. אבל אין את השותפות העמוקה יותר, היא חסרה לנו. וברקע עומדות, ושוב דובר על זה בפאנל הקודם, עומדות שאלות של לאום, יהודי, ערבי, פלסטיני, שאלות של דת כמובן, של מוסלמים, נוצרים, יהודים, בתוך כל הדיון הפוליטי סביב הנושא הזה. כיום רבים חושבים שהמרחק הזה, החברתי, גדל ואף עלול לגדול יותר בגלל המאבק הפוליטי במזרח התיכון. וחושבים שהדרך לצמצם, וגם זה קצת עלה, על בסיס ערכים דמוקרטיים ועיסוק בשאלות פרקטיות של כלכלה, תעסוקה ומסחר. בלי לסתור את הדברים הללו, ברור שהמרחק הזה ספוג בשאלות תרבותיות ודתיות הקיימות במרחב הזה מזה אלפי שנים, ולא ניתן, לא ניתן להתעלם מזה. אני חושב שאנחנו צריכים גם לחשוב על זה. התרבויות שלנו יכול להגדיל את המרחק, כפי שקורה היום, אם מסתכלים רק על מעגל האיבה האחרון שהתחיל משאלות על הר הבית, מסגד אל-אקצה, ואני יכול להוות גם את הבסיס לגשר על המרחק הזה. האם זה יהיה כך או כך? זאת בחירה שלנו. בתרבויות השונות שלנו קיימים כל סוגי המסרים. יש לנו מסרים אלימים וגזענים מחד, וערכים הומניסטיים ופלורליסטיים מאידך. אנו צריכים לבחור איזה ערכים נביא לקדמת הבמה. וזה העיקרון שעליו נבנתה התוכנית החינוכית מן הבארות. בה נעסוק היום. עיקרון שאנו רוצים ליישם על בסיס תשתית חינוכית בבתי הספר במדינת ישראל. למידה ביקורתית של כל מגזר את המקורות התרבותיים שלו, היכרות של מורים ותלמידים במגזר מסוים עם התרבויות של מגזרים אחרים, וחינוך לערכים המשותפים של התרבויות השונות שיכולות להוות גשר ביניהן. כל זאת בכדי ליצור תשתית חינוכית משותפת ומעמיקה לפעילות ארוכת טווח בין בתי ספר בתחומים שונים, בתחום התרבויות והמורשות, אך גם בתחומי למידה וחוויה אחרים. אני רוצה לומר כמה מילים קצרות על התוכנית, כי הפאנל הזה לא יעסוק בתכנים הספציפיים של התוכנית, אבל כן להבין את הקונטקסט. התוכנית הזאת מיועדת לבתי ספר מוסלמים, יהודים ונוצרים. הצוות שמלמד בתוכנית מורכב מאנשי דת המלמדים טקסטים מן המקורות, מוסלמי, נוצרי ויהודי. שלא תחשבו, זה בדיחה, זה באמת קורה. מנחים פדגוגים גם עם ייצוג לכל הדתות. פתחנו מחזור ראשון של מנהלים בשנה שעברה, הכולל 30 מנהלים מבתי ספר מאזור הצפון יותר, מהאזור הצפוני יותר של מדינת ישראל, 15 יהודים, 15 ערבים, מוסלמים ונוצרים. בשנה השנייה כל מנהל הביא איתו מורה או שניים מבית הספר שלו, ופתחנו כך מחזור של מורים, כשהרעיון הוא ליצור קואליציה בית ספרית. אנחנו מקימים עכשיו קבוצת מחקר פדגוגית שתבנה על בסיס התוכנית, על בסיס תוכנית מן הבארות, תוכניות לימודים לחדרי מורים ולתלמידים שיעסקו בתרבות ובמורשת של כל מגזר, בתרבויות של המגזרים האחרים ובערכים המשותפים. בפאנל הזה נעסוק באתגרים החינוכיים, החברתיים והפוליטיים של התוכנית והחזון שהיא רוצה להביא עם על העתיד. אז בשלב הזה אני אציג את שותפיי לפאנל, איתי יבין, שהוא מנהל אזור חיפה והצפון של תוכנית בארי, והוא היזם והמנהל של תוכנית מין הבארות. ויסאם סעדי, שהוא מנחה בתוכנית מין הבארות, איש ברנקו וייס. אמירה חיין גרייב, מנהלת בית ספר אל חיואר בחיפה,
ושושי עידן, שהיא סמנכלית לפדגוגיה בבית הספר הריאלי בחיפה. אני רוצה לפתוח עם שאלה לאיתי. עוד משהו אחד. קבענו שני כללים לפאנל הזה, מכיוון שאנחנו חמישה אנשים על הבמה. הראשון, ואני אומר את זה פה הכי בפתיחות, אנחנו לא באים לשווק את תוכנית מן הבירות, למרות שיש פה שלט יפה. אנחנו רוצים לדבר באמת על השאלות והאתגרים שהתוכנית הזאת מציבה. זה הכלל הראשון. הכלל השני, שאנחנו מגבילים תשובות לארבע דקות, כדי שכולנו נוכל ככה גם להתקדם בדיון, גם לדבר וגם להתקדם לדיון, אז אנחנו כולנו נהיה מאוד ממוקדים. אז אני רוצה לשאול את איתי, שהוא, כמו שאמרתי, מנהל האזור הצפון של תוכנית בארי, שעוסקת בזהות יהודית פלורליסטית בבתי ספר ממלכתיים, מה הביא אותך לסיפור הזה? ואני מבקש שתתמקד, גם עברת פה איזשהו מסע, גם מקצועי וגם אישי, בתור האיש שגר בצפון, עובד בצפון, עוסק בזהות יהודית פלורליסטית שנים רבות, מה הביא אותך ליזום ולבנות את התוכנית מן הבארות? אוקיי, תודה דני. ערב טוב. אני אדבר מהר, זה בעד זמן, אני צריך להספיק הרבה מילים. אז כמו שדני אמר, קוראים לי איתי, אני חי בגלבוע, מועצה אזורית מעורבת, חצי-חצי בערך יהודים וערבים. חייתי הרבה שנים בירושלים, עבדתי בחינוך. כשחזרתי צפונה והתחלתי לעבוד פה, אנחנו בעצם מתעסקים בתוכנית בארי, בהנחלת, הרצון להרחיב את הספקטרום, את החשיבה של תלמידים יהודים, של מנהלים יהודים, בשאלות יהודיות של זהות יהודית. אממה, אני יכול להעריך על זה הרבה. ברוב, בלא מעט בתי ספר בחיפה, בצפת, בקרמיאל, בנצרת אלית, יש בין 5% עד 20% תלמידים לא יהודים, שהרוב הלא יהודים הם ערבים. נוצרים, מוסלמים, דרוזים, הצ'רקסים הם לא ערבים, אבל תלמידים לא יהודים. ובעצם שמתי לב במהלך 4-5-6 שנים שאני מסתובב ומעביר השתלמויות בהתחדשות זהות יהודית, בשאלות של ציונות, בשאלות של ישראליות, בשאלות של התחדשות יהודית, שמה אני עושה עם ה-X מורים ערבים שיש בכל חדר מורים כזה? מה עושים המורים עם התלמידים בכיתות? יש תלמידים ערבים, מוסלמים ונוצרים. ובעצם אנחנו עונים, מתעסקים בפנים שלנו מתוך איזושהי התעלמות מהשאלה המרחבית. וכמו שאמרתי, אני, רוב שעות הנסיעה שלי בצפון, אני נוסע במרחבים יהודים ערבים, ואני לא אכנס לכל הממשקים של המקצועות החופשיים במרחב שלנו, רופאים, עורכי דין, אדריכלים, מהנדסים שכולם זה יהודים וערבים. אבל בעצם בשאלות החינוך והתרבות אנחנו חיים כאילו בשתי מנהרות נפרדות. אנחנו מתעסקים בשאלות הזהות שלנו, ואין ממשק יהודי-ערבי. העסק הזה, שהוא נצבע מעת לעת בשאלות של גזענות קשה מאוד, גזענות יהודית שמתבססת על טקסטים יהודיים, תרדה את מנוחתי לא מעט. בשאלות אלה שאנחנו נכנסים לחדרי מורים, עולים טקסטים, אנחנו מנסים להראות כמה יהודית היא כן מאפשרת למקורות הומניסטיים לצמוח, כן מאפשרת פרשנות שמקבלת את הזר והאחר, כן מאפשרת פרשנות שמאפשרת חיים משותפים, והבחירה היא של הפרשן שלנו, המורה, המנהל, המחנך, ואחר כך אנחנו מקווים התלמיד וביתו. וזה, בשיעורים יש דיונים מאוד יפים, בהשתלמויות יש דיונים מאוד יפים, ויוצאים לרחוב וגזענות. וזאת שאלה קשה, איך מבארים גזענות, איך מתמודדים איתה. ואחד הדברים שחשבנו, ופה אני אסגור את דבריי כדי לעמוד בארבע דקות, אני ניסיתי לא ללכת ישירות רק לשיח הגזענות, איך אני נלחם בגזענות, אלא איך אני מראה שהתרבויות במפגש ביניהם יכולות על ידי פרשנות להצמיח שיח פלורליסטי, שיח הומניסטי, שהאסלאם לא חייב להצמיח קנאות, שהיהדות לא חייבת להצמיח תג מחיר וכן הלאה וכן הלאה. השיח הזה לא פשוט. אני בשנות עבודתי בירושלים השתתפתי בהרבה מאוד מהתוכנות שהוזכרו קודם, שהתעסקו בשיח נרטיבי, שהתעסקו בשיח אזרחי, שהתעסקו בתודעה של שואה ונקבה, מי יותר קורבן, מי יותר מבוהל, מי יותר מפוחד, וכולנו מבוהלים וכולנו מפוחדים. אז זה הרקע בקצרה, ברגל אחת, שהוביל אותי ליזום בשותפות מלאה פה עם העמיתים את התוכנית. חודש לפני צוק איתן קיבלתי את האישור לצאת, כל צוק איתן גייסנו את המורים, אתם יכולים לחשוב, חוויה מעניינת מאוד לבוא לאום אל פחם וסכנין לגייס מורים בזמן שבעזה יש מלחמה. תודה איתי. ולפני שנפנה למנהלות בתי הספר שהצטרפו אלינו, אני רוצה לפנות אליך ויסאם. ויסאם הוא מנחה פדגוגי, נכון? כך זה מוגדר? מנחה פדגוגי בברנקו וייס, ולשמחתנו התגייס להצטרף אלינו. וכשבנינו את התוכנית, חשבנו אם אנחנו רוצים מישהו שבא מהתחום של חיים משותפים, כי יש מנחים רבים שעסקו בתחומים הללו עוד לפנינו, והחלטנו שזה לא יהיה נכון.
וביקשנו מהוויסאם להצטרף אלינו, ולוויסאם גם היו הרבה התלבטויות אם להצטרף. אז אני אשמח אם תשתף אותנו בהתלבטויות הללו. אז ערב טוב לכולם. אני אתחיל מכיתה ה'. ככה? שומעים? מתחיל מכיתה ה', יש זמן. נתחיל מכיתה ה'. בכיתה ה' הייתי שותף לקבוצה של יהודים וערבים שישבו שבוע כמעט בחדר סגור במתחם מבודד, לחשוב על הפתרון לסכסוך היהודי-ערבי במדינת ישראל ולהוציא אותו החוצה. משלחות חיכו בחוץ, עיתונאים, מה שתרצו. והגיע הרגע שהערבים בעצמם התחילו להתקוטט. היהודים בכלל לא היו חלק במשחק. למה? כי התחלנו לחשוב על מה אנחנו מוותרים. אתם מכירים את הסיפורים האלה. והיה שם איזשהו משוגע אחד שישב בכיסא ואמר, תקשיבו, על מה אתם בכלל מתקשים? כמה אבנים יושבים שם מלפני 1,300-1,400 שנה. על מה אתם בכלל? בואו לא נחשוב על זה. בואו לא נשים את זה בשיקולים שלנו. בואו נחשוב על 250 אלף תושבים שלא יודעים איך לסיים את היום שלהם. ומי חטף? המשוגע הזה. מה אתה אומר, מה אתה זה, מה אתה זה, וזה, וזה כתוב בקוראן, ועל זה אנחנו לא יכולים לוותר, וכו'. והגיע הרגע שאיתי בגש אותי עם עוד חבר, ואני אמרתי, זה רגע שנמאס לי מכל המפגשים שבאים לעשות דו-גיום, ולשבת ביחד, ולחשוב ביחד, ולחלום ביחד, וכנראה שצריך ללכת לאסטרטגיה אחרת ושונה לגמרי. צריך לעבוד על חיסון ולא על ריפוי. צריך לעבוד על חיסון, זאת אומרת, צריך ללכת למקום, למקור של הבעיה ולהפוך אותו למקור של הפתרון. שאני את הזהות שלי, אני לא צריך לשווק. אני צריך להאמין בזהות שלי ולצאת מאוד מאוד חזק עם הזהות שלי, וכך גם הצד האחר יקבל אותי ויכבד אותי ואני אכבד את עצמי. וזה מה שהביא אותי לתוכנית. אני לא אדם דתי, אני בוגש מקורות שאולי בחיים לא קראתי אותם. אני משתף גם את הצוות פה, אני חזרתי ובקיץ קראתי את כל הקוראן בלי פרשנות. ופשוט, פשוט מאוד, מגלים שם דברים מדהימים. שאני חושב שההצטרפות שלי לתוכנית כזאת הופכת אותי למישהו שיכול לפגוש את הצד האחר בכובע אחר שונה, ופשוט לעבוד על חיסון הקהילה שבה אני חי, הקהילה שלי, קודם כל. ואולי נצא לעתיד אחר. תודה, וויסאם. אמירה, אני אשאל גם את אמירה וגם את שושי שאלה דומה, כי אני יודע ששתכן השתתפתן בתוכניות של חיים משותפים, ועוד נדבר על זה, אבל כמו שאיתי סיפר, הוא בא והציע להם להצטרף באמצע צוק איתן. ואנחנו זוכרים את המתיחות הגדולה בשנים האחרונות, לצערנו, כל שנה יש אירוע של מתיחות גדולה. ואיתי עשה מסע מאוד ארוך בתקופה הזאת, והוא בא והציע לכם את ההצעה הזאת, ולא יודע, אולי אם הייתי במקום אחרי, הייתי אומר, מספיק עם התוכניות האלה. למה הצטרפת? למה החלטת להצטרף אל דווקא לתוכנית כזאת? אוקיי, אז ערב טוב. אני אמירה, אני ערבייה ונוצריה. לפני כן לא העזתי להגיד שאני נוצריה. תמיד הספקתי בלהגיד ערבייה. אבל בגלל התוכנית של בין הבערות, אני יותר מתמקדת בזהות שלי כנוצריה. וזה לזכות. למה הגעתי? כשמדברים על חיפה, אנחנו תמיד מסומברים בדו-קיום. אנחנו תמיד אומרים, חיפה זה סמל של דו-קיום. והסימבור הזה הוא ממש סימבור, כי באמת אנחנו חיים מציאות אחרת. יש חיפה של היהודים וחיפה של הערבים, והממשק המשתף או המשותף זה חג החגים, לנגב חומוס, אין את הילדות שאני חוויתי לשחק ביחד, ללמוד ביחד, להשתלב במתנס ביחד, אין את זה. בילדותי הייתי גוי השבת,
נכנסתי תמיד לשכינה הדתייה, והייתי גוי, שבת. ואת זה היום כאיש חינוך, כמישהי שגם מנהלת וגם מסתובבת בכל הערים, כי אני מנחה גם מנהלים, אני פוגשת רק עמדות שליליות ודברים שכואבים, מציאות מדממת, ואני רוצה את השינוי. לא מספיק שניפגש ערבים ויהודים ביחד כדי ליצור את הדו-קיום. הגעתי לבין הבערות, כי אני חושבת המחסור והמינוס שלנו, שאתם חוקרים את הזהות שלכם ואנחנו לא. אנחנו מתווכחים על דברים בבסיס שלנו, הוא לא מובן. הדבר הזה לא מובן. מי אני? האם אני מגזר? מגזר זה חלק שנגזר מחלק גדול. למה אני מגזר? האם יש לי זכות בכלל כערבייה לבקש את השוויון? על סמך מה? על סמך זה שאני אזרח, אבל מה אני תורם? כל השאלות האלו באתי כדי להשתלב בקבוצה שהיא היטרוגנית, קבוצה של מוסלמים ונוצרים. אגב, גם בקבוצה הזו אנחנו מיעוט הנוצרים, אנחנו בסך הכל שלושה, אבל בכל זאת באנו וכדי לחקור מי אנחנו ואיך אנחנו יכולים לתרום את חלקנו כאנשי חינוך, כעידה, במיוחד כשבין הבערות מאוד ככה, הספר שלנו, ספר הקודש שלנו, הוא ספר משותף. הברית החדשה, הברית הישנה, ואנחנו סינרגיה, אז אני רוצה להעביר את זה, ואם נקרא גם את הקוראן, וקראנו שם בקבוצות שלנו, עד כמה אנחנו מתבססים על אותם ערכים, ואנחנו, אנשי החינוך, חייבים לקחת את זה קדימה. שושי, אם תוכלי גם להצטרף. כן. טוב, אז באמת לאורך שנים הייתי בהמון, המון מפגשים של יהודים ערבים, פלסטינאים, של מבוגרים, של צעירים, כמנהלת בבית ספר, גם עם, עם ילדים צעירים ממש, גם עם אחרים, וכשאני מסתכלת לאחור, אז אני יכולה להגיד שהמפגשים היו טובים. הייתה נטייה באיזושהי תקופה באמת קצת להתמקד בחומוס ובפיטה, אבל ברוב המפגשים, המפגשים כן היו מפגשים טובים, שגם אם הם לא הביאו לשינוי, אז היה איזשהו שינוי לפחות בחלקת אלוהים הקטנה. זה מצד אחד. מצד שני, אני כבר משהו כמו 5-6 שנים לומדת בהרטמן, ולא בתוכנית של מן הבארות שהיא חדשה, אבל בתוכנית מנהלים שהייתה כאן, ומשהו בדרך הלמידה ובהתייחסות חיבר אותי מאוד. ואז אני ככה עמדתי, כשבאמת שאיתי פנה, הייתה לי הרבה דילמה. מצד אחד, עוד משהו אותו דבר, או עוד משהו דומה, זאת באמת שאלה. שאלה אם בזה אתה משקיע את הזמן, או אתה מחפש דברים אחרים, ואני אומרת את זה דווקא מהמקום של מי שחושב שצריך להשקיע בנושא של מעורבות חברתית. והייתה לי הרגשה שהסיטואציה, המצב הוא כזה, שאי אפשר להשאיר אותו מבלי לחפש דרך. ואני אומרת לחפש דרך כי אני לא בטוחה שנמצא פתרון, וגם אם נמצא זה ייקח הרבה זמן. אבל מה שברור לי שגם החיפוש הוא איזושהי אמירה. ואני חושבת שכאנשי חינוך צריך גם לומר את האמירה הזאת, צריך לומר אותה בקול גדול, וצריך להראות עשייה ונוכחות שלה בתחום, ולא להסתפק באולי מישהו יעשה את זה. לא לחכות, בטח לא כשאתה ככה רואה מדיניות של הממשלה, בלי להרחיב את הדיבור, אז אתה מבין שדווקא במקומות האחרים צריכים לעשות את זה, ואני מאוד מאמינה בכוח של אנשי חינוך. ולכן גם אם לרגע הייתה איזושהי התלבטות, היה לי ברור שמצד שני חייבת להיות התגייסות, כי נראה לי שהמצב כמו שהוא, לא נראה לי, ברור לי, שהמצב כמו שהוא לא יכול להימשך, ודווקא המדינה שלנו, שהיא מוגדרת כן כמדינה יהודית, צריכה למצוא את הדרך הנכונה, את הדרך המכבדת של אנשים, גם עם זהויות אחרות, להרגיש טוב
להרגיש חיים של שוויון, להרגיש שהמקום שלהם הוא מכובד ושהוא בעצם לא נפגע, גם כשלאחרים יש להם את הזהות שלהם. וזאת הייתה נקודה מאוד רגישה, מעבר על הפנייה היפה של איתי, להצטרף לקבוצה, ואני לגמרי לא מצטערת. אני רוצה להמשיך איתכם רגע, ולשאול דווקא שתיכן דיברתם על התוכניות הקודמות גם, אבל בסוג הזה של עבודה עם טקסטים, מצאתם בזה משהו שיוצר שינוי, זה עוד מאותו דבר, יש לזה אתגרים אחרים, כלומר, האם זה יוצר איזשהו שינוי, העבודה הזאת, דרך טקסטים ודרך מקורות? קודם, נקודת המוצא היא באמת שונה. בכל המפגשים, גם אם עסקנו בטקסטים, זה לא היו טקסטים שקשורים למקורות. ופה באמת כבר המילה מין הבארות מעידה על זה. אבל מה שיש פה זה לא רק הטקסטים שאנחנו עוסקים בהם, אלא לפי דעתי גם הדרך. הלמידה היא למידה של, אין פה מישהו שמלמד את השני, הלמידה היא למידה של אחד מהשני, אחד מלמד את השני, הרבה סגירת פערים, כי בתוך המקורות חלק גדול מהפרשוניות נוצרות בעצם בעקבות העובדה שצריך לסגור פערים, ויש דיון שהוא לפעמים דיון לא כל כך נעים, הוא אפילו נוקב, אבל יחד עם זה הוא לא מהמקום של, יש קונפליקטים, אבל הוא מהמקום שאפשר להגיד אותם מבלי לחשוש. וזה הופך את הדיאלוג לדיאלוג אחר, ואז גם אולי גם את החיפוש של הפתרון לחיפוש שהוא קצת אחר. עכשיו, מבחינתי אישית יש בזה אתגר. אנחנו לא סתם יושבים ביחד, גם אני, הנושא של דת לא קרוב אליי. לפעמים אני גם לא מסתדרת עם כל מיני דברים שנמצאים ביהדות שלנו. למרות שאנחנו פה באווירה אחרת, ופתאום ככה להיכנס לנעליים של דתות אחרות, להכיר אותם דברים שלא הכרתי בכלל, זה אף פעם לא היה בסדר היום שלי, זהו אתגר. גם להשאיר רגע את הנטייה הטבעית שלנו, להיות קצת שיפוטיים, לדבר על מה יותר טוב, איפה יותר טוב, פחות טוב, זה אתגר מסוג אחר שהוא קודם כל אתגר ברמה האישית. מעבר לעובדה שהוא מרתק והוא מעניין, זה דורש חשיבה שהיא חשיבה אחרת ממה שהיה במפגשים הקודמים. המפגשים הקודמים יותר עבדו על הנושא של בואו נראה מה אנחנו עושים יחד. זה היה הרבה במקום של הדוינג. פה יש לנו די הרבה שהות במקום של הבינג. ואני חושבת שזה ההבדל בין התוכנית הזו לתוכניות אחרות. אני לא זוכרת ממש, אני היום בת 43, שקראתי טקסטים מהדת שלי, כמו בתקופה הזו, ואני לא זוכרת שיכולתי גם להכיל טקסטים מדת אחרת, כמו בתקופה הזו. לא בגלל שאני מסרבת, בגלל שלא עניין אותי ממש. אני רוצה את האדם כבן אדם, ורוצה להתייחס לאנשים כאן כבני אדם, אבל בטקסטים ראינו, כמו למשל בצלם אלוהים, הטקסט הזה והחיבור בין הדתות עשה לי שינוי, שינוי מהותי, גם בחשיבה. לקחתי את זה לחדר מורים. עכשיו, תבין, כשמנהל משתלם מגיע לחדר מורים, הוא חייב להיות עם עוד כלים לתת ולהשפיע, ואין לך מה להשפיע כשאתה לא מבין הרבה בדת, ומה להביא להם? קבוצה הטרוגנית, יש לי יהודים, יש לי נוצרים ומוסלמים בתוך חדר המורים, מה להביא? אבל בכל זאת הבאתי צלם אלוהים. אמרתי להם, בואו קצת נדון בדבר הזה, והבאתי אותו שיעור לחדר המורים. אני זוכרת שהחדר מורים התלהב מאוד, ובעקבות זה גם נרשמו להשתלמות מורים. עוד דבר, והוא קצת לא נעים, ותסליחו לי, בגלל שאני עובדת המון באזור המשולש, שכולו, 100% הם מוסלמים ואין נוצרים שם, אני כל הזמן שמעתי, 20 שנה, שמעתי רק קוראן, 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 וכל פעם יש, כל דבר שעשו, תמיד שייכו לפסוק, למשהו בקוראן, וקצת ככה עשה לי לא טוב הדבר הזה.
ופתאום בטקסטים שאנחנו לומדים בהשתלמות, אני מרגישה שאני יותר מתחברת. וזה עושה לי טוב. זה גם להכיל את האחר. כי ברגע שאתה גם מכיר את עצמך ואת הזהות שלך ואת הבערות שלך, את הבער שלך, אתה יכול גם להכיל. כי נראה זו הבעיה שלא יכולתי להכיל, כי אני לא הבנתי על מה מדובר שם, וזה בזכות. האם הרגשתם באיזשהו שלב, ולא יודע, אולי איתי או ויסם תיקחו את זה, סך הכל מה שאנחנו עושים גם בתוכנית, אנחנו פותחים את הפרשנות לכולם, כלומר, כשיש טקסט, לא משנה אם זה המיהדות, מהנצרות, מהאסלאם, אנחנו אומרים, הפרשנות היא עלינו. כלומר, אנחנו לא מחויבים לקבל פרשנות חיצונית בלמידה הזאת. האם הרגשתם לפעמים שיש התנגדות למעשה הזה? כלומר, שזה קשה לחלק מהמשתתפים, ואיך מתמודדים עם הסיטואציה הזאת? ויסם? טוב. אני אחלק את התשובה שלי לשני חלקים. אחד בתוך החדר, כשאנחנו לומדים ביחד, ואחד מחוץ לחדר. כשהמנהלים או המורים שמשתתפים בתוכנית בעצם חוזרים לקהילה שלהם. בתוך החדר אני מבחין בין התקופה הראשונה, שזה היה ממש תהליך לא פשוט ותהליך קשה. אני מדבר עכשיו בתור מוסלמי על מנהלים מוסלמים שמשתתפים בתוכנית. לימודי האסלאם הם לימודים שכמעט ויש להם פרשנות אחת במדינת ישראל. כי בתוך מדינת ישראל רוב הקהילה המוסלמית היא קהילה סונית ששייכת לאיזשהו זרם אחד, ולכן יש פרשנות אחת. אז במסגדים, גם כשהם רבים, כמעט שומעים אותה פרשנות לאותה סיטואציה, ובדרך כלל גם אומרים להם מה לעשות, איך לעשות, מתי לעשות וכמה לעשות, ואין הרבה מקום לפרשנות. הקוראן נתפס כטקסט מאוד מאוד קשה, גם מבחינת השפה שלו, גם מבחינת זה דברי אלוהים, מי יכול להתווכח עם זה. ולכן רוב האנשים בעצם לוקחים רגל החוצה, כאילו אומרים, אוקיי, זה לא באחריותי, מישהו אחר נתן את הפרשנות ובואו נרוץ הלאה. אז זה הקושי הראשון. הקושי השני הוא עוד יותר חזק כשאנחנו יוצאים לקהילה שלנו. וזה המקום שאמרתי, אנחנו צריכים לחסן ולא לרפא. כשמנהל מוסלמי הולך לקהילה שלו ורוצה לדון בתכנים האלה, כשיש לו בעצם בתוך הבית ספר מישהו שמוכשר על ידי המכללות לשריעה, שהם הרבה יותר בקיאים, אלה הקולות שבדרך כלל שמעת באותם מקומות שתיארת קודם, אז מי הוא שיכול לעמוד מולו ולהגיד לו, בוא נחנך את הדור הבא לערכים באמצעות אותם טקסטים שאתה עכשיו מביא אותם. וגם אותו מורה שחונך על ידי אותם בתי ספר לשריעה, אז גם הוא לא לוקח את הצעד הזה, ומבחינתו הכי קל, הכי נוח להגיד להם כמה פעמים להתפלל ביום, לאיזה כיוון, באיזה תנוחה, ואיך לצבור הכי הרבה זכות ולצבור אותם לגן עדן. אז זאת מציאות לא פשוטה. זאת מציאות מאוד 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 קשה, ומה שאנחנו עושים בתוך החדר כאילו של מן הבאורות, בעצם אנחנו מנסים לעשות את זה בעצמנו בסביבה מוגנת ובטוחה. אני חייב להגיד את זה. ואז מה שאנחנו מגלים להפתעת כולנו, שהסכסוך הוא לא בין יהודים לערבים. הסכסוך הוא קודם כל ביני כאדם הומניסטי, פלורליסטי, עם ערכים, ביני לבין עצמי. וזה סכסוך הרבה יותר קשה, כי נאמר פה גם בהרצאות קודם, הכי נוח זה להגיד, לי אין יום כיפור. למה? אני לא צריך אותו, אני לא חטאתי. לכם יש יום כיפור, אתם צריכים אותו, אתם חטאתם. אז זה הכי קל, זאת המציאות הכי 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 פשוטה, שבן אדם יכול לחיות איתה. המציאות שהיא הרבה יותר מורכבת, כשאתה בעצם אומר, עזוב, אני לא צריך להסתכל על יום הכיפור של הצד האחר, אני צריך לבדוק את עצמי, האם אני צריך את היום כיפור הזה, ואיך אני תופס את המקורות שלי. מה אני ממזמנים? אני צריך לצטט משהו. עוד דקה. אני לוקח את הסדנה האחרונה שהייתה לנו למורים. אתה רוצה לקרוא?
לא, לא, תקרא בעברית, אני רוצה לקרוא בערבית. את מה שיש קו מתחתיו. וגם אם תרים עליי את ידך לאורגני, לא ארים עליך את ידי לאורגך, את ידי לאורגך, כי פוחד אני מאלוהים ריבון העולמים. חפץ אני כי תחול עליך אשמתי ואשמתך, ותהיה בירושי האש. זה בעצם טקסט מהקוראן, שזה ההבדל נראה לי בסיפור של קין והבל בין שתי הדתות. עכשיו, כשאני קורא את זה, יחד עם שותפה יהודיה ושותפה נוצריה, אחרי שהם מפנימים טקסט כזה, אני לא צריך להסביר כל פעם מחדש ובכל שנייה שדאעש זה לא קשור אליי. וזאת סיטואציה מביכה, שכל פעם שהחברים הכי טובים שאתה גדלת איתם, היהודים כל פעם שואלים אותך מחדש, תגיד, איך אתה מרגיש עם זה? אני לא מרגיש עם זה. אני לא מרגיש עם זה. עכשיו, כשאני אומר את זה במקום של המודרנה, אז תמיד יש את הסריטה הקטנה הזאת שיגיד לך, כן, אבל אתה מוסלמי והוא מוסלמים. אבל כשאתה מסתמך על מקורות ויש לך את הזכות גם להשתמש באותם מקורות, אתה מרגיש הרבה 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 יותר חזק. תודה, ויסאם. רגע, אתה רוצה להוסיף על זה? איתי. אני רוצה להתייחס רגע. כן. נקודת המוצא של התוכנית היא שטקסטים יוצרים הוויה, שטקסטים יוצרים מציאות חיים, שטקסטים יוצרים עולם רעיונות שכולנו חיים על פיהם, שטקסטים נושאים איתם ערכים, שטקסטים מכוננים, יש לזה משנה תוקף, שהם טקסטים שנוגעים באמונה, גם לאנשים חילוניים, יש עם זה יותר מורכבות. אבל טקסטים כולם, בעיקר של שלושת הדתות, זה טקסטים שיוצרים הוויה, יוצרים הוויה איך אני מנווט את עצמי בעולם, מהו המותר והאסור בתוך התרבות שלי, מהם הממשקים שלי עם תרבויות אחרות. טקסטים יש להם כוח, הפרשנות שלהם יש להם הרבה כוח. ומה שאנחנו מנסים לומר, ויעידו גם המורים בבארי שמתעסקים רק בחינוך היהודי, כאשר אנחנו נכנסים לחדר מורים, ואני כמו שאתם רואים יש לי ראש גדול אבל הוא לא מסתיר כיפה, ואפילו נכנס איתן ידידי הטוב שיש לו כיפה קטנה, ויושב או מורה חוזר בתשובה, או מורה אולטרה חילוני, או מורה דתי מאוד, אז מי הסמכות שלך? כלומר, הוויכוח היא לא מה הטקסט נושא, מה התכנים שלו, איזה עולם ערכים הוא נושא, אלא מה הסמכות שלך ללמד את זה בכלל. ואנחנו באים לטעון שיש לנו סמכות. לא לטעון, לדרוש ולעשות, ומי שרוצה שיבוא, מי שלא רוצה יכול ללכת למקומות אחרים. כלומר, לגרום למנהלים היהודים והערבים, המוסלמים והנוצרים, לקחת בעלות בחזרה על הטקסטים מתוך כל מה שאמרתי, שהפרשנות שלהם יוצרת יהודית ודמוקרטית, או הפרשנות שלהם יוצרת יהדות דמוקרטית וגזענית. מתוך אמירה שאם אני אאבק על המשמעות העמוקה של הטקסטים שלי, אולי אני אצליח ליצור ספרה אחרת. כלומר, אני לא נאבק, לא משוחח ישירות עם הגזען, אני כן מראה מרחב פרשני אחר. כלומר, שזה הניסיון שלנו בתוך השיח הזה. אני אגיד משהו, ומזה אני אסיים. לא מעט מורים יהודים היו מתקשרים פה, בחדר הזה, התקשר לרב שלו ברמת הגולן, לשאול לי מה שאני אומר פה, ואחר כך דוקטור רוני מגידוב, מי שמכיר זה נכון. זה קורה גם במורים יהודים. דוקטור רוני מגידוב היא דוקטור, והם מלמדים פה פרופסורים, אריאל פיקר שיושב פה ואחרים, בעלי ידע רב. יש לנו הזכות גם ללמוד את הספרים שלך, אביעזר רביצקי. ואנחנו מלמדים עם מקורות ידע ענקיים. אבל עדיין, הסמכות הרבנית יש לה כוח משלה. כשהתחלנו ללמד עם המנהלים, אז ישבו איתנו מנהלים, גם יהודים וגם מוסלמים. היהודי התקשר לרב, והמוסלמי התקשר לאימם. מה שאני קורא עכשיו זה נכון, והוא הביא ישירות מהאימם באיזה כפר בגליל את התשובה לפריסאי. עד שמנהלים מוסלמים אחרים אמרו לו מספיק, אנחנו לא הולכים להחליט על השריעה. אנחנו בו לומדים. ולקח זמן לכולם, וכולם הפסיקו להתקשר לרבנים. לא כי אני מבטל חס ושלום את הרבנות בעיני מישהי חשובה לו, אלא אני כן דורש ומצפה ממנהיג חינוכי לקחת בעלות על עיצוב הספרה. ואם עיצוב הספרה קשורה לטקסטים, אז קח בעלות וידיעה על הטקסטים. לא צריך לדעת את כל המכלול, אבל צריך לדעת שזה נגיש לך. שארון הספרים היהודי, או ארון הספרים הנוצרי, או ארון הספרים המוסלמי נגיש לך. ויש לי חלום, זה נדבר עליהם בשלב הבא, שיהיה ארון ספרים ישראלי, שכולם יהיו בזה, נענה בשאלה הבאה כבר. אני רוצה רגע לחזור אליך ויסאם, כי הכנסת את דאעש קודם, אבל אחד הדברים שאנחנו מדברים עליהם, שבלימוד הזה, אני מגדיר את זה שהלמידה במין הבאון נעשית בתוך בועה, אבל בועה שקופה. כי מצד אחד אנחנו רוצים להקנות המקום של ביטחון בלמידה עצמה ובדיון בין הנוכחים,
מצד שני, שזאת הבועה, אני רוצה שהיא תהיה שקופה, כי אנחנו חייבים לתקשר עם המציאות. גם אנחנו חיים בתוך מציאות, וגם בסופו של דבר אלה אנשי חינוך, שאנחנו רוצים מעבר לעבודה המשותפת שהם עושים, שהם ייקחו את זה חזרה למציאות שבתוכה הם מצויים. וכמו שכולנו יודעים, אנחנו מצויים במציאות לא פשוטה בכלל. רק היום עברנו לצערנו פיגוע. שנה שעברה, כמו שאיתי אמר, כשפתחנו את תוכנית המנהלים הראשונה, היינו במהלך צוק איתן, והשנה, כשפתחנו את תוכנית המורים הראשונה, התחיל גל האיבה שקורה, שאנחנו עדיין מצויים בתוכו. אז אני אשמח, ויסאם, אם אתה תוכל להתייחס להתנהלות, כמו שאתה רואה אותה באופן אישי, וגם של המנהלים שמשתתפים בתוכנית, עם האתגרים שהמציאות הזאת מציבה, איך מתמודדים אותה ברמה האישית, ברמת בית הספר, וברמה הקהילתית גם, שזה משמעותי מאוד. שאלה יפה. לענות עליה בשתי דקות, זה אתגר. וארבע אפילו, זה אתגר. כן. אני אתחיל ואני אגיד במשפט אחד שהמדיום הוא המסר. בהנחיה שלנו, אנחנו והצוות יושבים גם בקהל, חלק מהצוות ההנחיה. אנחנו כמעט לפני כל סדנה יושבים עם עצמנו כמה שעות, ואנחנו לא מדברים על, אלא מדברים את. ואנחנו מדברים את כשכל אחד מאיתנו הוא ישות קיימת בזכות עצמה, ויש לו עמדות, ויש לו לפעמים תסכולים, ולפעמים הוא מרים ידיים, ולפעמים הוא נכנס שוב ואומר, אני חלק מהמשחק. ותמיד אחרי כל דיון כזה, יש לנו החלטה לאן ניקח את הסדנה הבאה. משנה שעברה עד השנה, אתם לא שומעות, השתכללנו, אז אנחנו גם חושבים שבוע קדימה. כי מה לעשות, אף אחד מאיתנו לא יכול לחזות מה יהיה בעוד חצי שעה, ומה יהיה ברגע הזה, אז לתכנן סדנה כזאת עם כל המטען שיש בתוכה שבוע קדימה, זה חזון אחרית הימים במדינת ישראל. אבל כן, אנחנו מתחילים לחשוב קדימה, וכשאמרתי, המדיום הוא המסר. בסופו של דבר, המנהלים רואים, המשתתפים, השנה גם המורים, רואים שאנחנו, יש לנו סדר יום קבוע. אנחנו מתעקשים שלמרות המצב ולמרות הבקשות שעולות מהמשתתפים, לקחת אותנו למקום אחר שהוא לגיטימי והוא חשוב והוא סופר חשוב אפילו, עדיין אנחנו אומרים ש... בואו ניכנס לתהליך שייתן לנו את הכלים, כי יש על הכתפיים של כל אחד מהמשתתפים, אולי לי פחות, אחריות אדירה. אני תמיד סופר כמה ילדים מנהל בית ספר מחנך או משפיע בחיים שלו. אני עכשיו מסתכל על שתיכם. זה עשרות אלפי אזרחים שהולכים לצאת מחר לרחוב, ואין לו את הפריבילגיה שכל אירוע קטן יסיט אותו מהתוכנית שלו ומהחזון שלו, ואני אומר שהתוכנית שלנו בעצם נוסעת על איזשהו וקטור, שהכיוון שלו מאוד מאוד ברור, רק שבעצם אנחנו כן, אנחנו קשובים למה שקורה בסביבה שלנו, ולפעמים אנחנו מנצלים את מה שקורה בסביבה שלנו בשביל לפתח איזשהו מהלך למידה, ולבחור את הטקסטים, ולבחור את הסיכום שדרכו אנחנו נסכם. חווינו אירועים מאוד קשים, להזכיר אחד מהם, תלמיד של אחת המנהלות המשתתפות, נרצח בביגוע. אז מה עושים עם זה? ממשיכים הלאה, שולחים אס-אמס, מתייחסים בקבוצת וואטסאפ, מבקרים, מה עושים בדיוק בסיטואציה כזאת? זה החוויה היומיומית שלנו, ואני חושב שהכלים הפדגוגיים שבחרנו בהם, אכן מאפשרים לנו כצוות הנחיה לעמוד במשימה הזאת ובאתגר הזאת, באתגר הזה כל פעם מחדש. תודה. שושי, את יכולה לדבר על האתגרים האלה יותר גם ברמה שאת חוזרת לבית הספר? כלומר, לא רק מה קורה בעבודה עם הקבוצה, אלא באמת, כשאת חוזרת לבית הספר, עם מה שאת עוברת בתוכנית ועם המציאות שתופחת על פנינו שוב ושוב. כן, בהחלט אני רק רוצה, אבל לפני זה רוצה להוסיף משהו, כשאני מדברת על העניין של המציאות,
אני מתייחסת לשני דברים. אחד, באמת הנושא של אירועים שיש, ולא נעים להגיד, אבל הם משני הצדדים, גם שלנו. אבל מה שאני מתייחסת אליו במציאות, שהוא נראה לי יותר עמוק ויותר בעייתי, זה שהפכו את הדת לאיזשהו כלי לגיוס המונים. זאת אומרת שזה לא רק העניין של יש פיגועים ויש אירועים פה ושם, אלא שההתייחסות לדת קיבלה איזשהו, אולי היה לה גם בעבר, אבל אני חושבת בשנים האחרונות יותר, יש לה תפנית שהיא תפנית קשה והיא הרבה יותר בעייתית. וזו מציאות שצריך להתמודד איתה. וצריך להתמודד איתה, להתמודד איתה זה הרבה יותר קשה בעיניי, הרבה יותר לעומק מאשר עם מציאות של, של פיגועים, שאנחנו יכולים אולי לקוות לפחות שהם לא לאורך זמן. ואז כשאתה מגיע לחדר מורים, אז העבודה צריכה לפי דעתי להיות גם בשני המישורים. והיא לא פשוטה. כי חדר מורים מורכב בדרך כלל מאנשים שחושבים שהמסר הוא נכון. קודם כל, שמנהל עושה משהו, הוא בהחלט מעביר מסר לחדר מורים. זה משהו שהמורים יודעים אותו, והרבה פעמים זה איזשהו מודל שאתה מאוד מקווה שאנשים ילכו אחריך, אבל אתה רוצה שילכו אחריך לא בגלל שאתה אמרת, אלא בגלל שמאמינים בזה. ואם אתה רוצה להגיע למקום הזה, אז זה לא מספיק להגיד, חבר'ה, בואו, אנחנו עושים את הפעולה הזאת והזאת, אלא צריך לעשות עבודה שהיא הרבה יותר מעמיקה. ואז יש כאלה שמסכימים שזהו הכיוון שלהם, ואם יש לך הרבה כאלה, אז אתה די שמח. יש כאלה שמתנגדים, שגם זה לא כל כך נורא, כי כשמישהו מתנגד, אז יכול להיות איזושהי דיאלוג שאחר כך מביא לאיזושהי עבודה, לאיזושהי פעילות. ויש הרבה כאלה שדניאל קודם בדברים שלו נורא נורא כעס עליהם, אלה שלא עושים כלום, שהוא רואה אותם כמי שבוחר בזה, אבל בעיניי זה אנשים שהרבה פעמים הם בוחרים בפסיביות הזאת, או בלחכות שמישהו אחר יעשה. וזאת הקבוצה שבדרך כלל צריך לעבוד איתה הכי הרבה. כי מי שבשוליים, בקטע שלו לא, אז הבנת איפה שהוא נמצא, וזאת אמירה. אבל אלה שנמצאים ככה על הגדר, ושאתה צריך להניע אותם להרבה מאוד דברים, אז פה זאת עבודה שהיא עבודה מאוד רצינית. עכשיו, כשמדברים על בית ספר... אז את אומרת שהאדישות זה האתגר הגדול? כן, בדרך כלל, זה סוג של אדישות. אז גם אם נגיד, אם אני הולכת אפילו, אמירה שהייתה לי מאוד חזקה ולקחתי אותה, שאדישות גם היא אמירה, אז זה מקום שצריך לעבוד עליו הרבה. וכשבאים לבית ספר, צריך לזכור שיש לו עוד גורמים. יש את ההורים ויש את התלמידים. דרך אגב, בדרך כלל להניע התלמידים זה הדבר הכי קל. אבל כשיש הורים, ומה שעומד מאחורי ההורים זה הרבה פחד והרבה חשש, אז שוב זאת התמודדות מסוג אחר. בדיוק סיפרתי לאמירה בדרך שבאיזשהו שלב, באחד הגלגולים של המפגשים שעשיתי, היה לי קשר עם בית הספר באבו סנן. ורציתי להוציא שכבה שלמה, כי הפעילות שלנו טעמה את זה, על איזשהו בסיס משותף, וראיתי שהרבה מאוד הורים לא מרשים לילדים שלהם לצאת. וניסיתי לחשוב איך אני קצת מפרקת לפחות את העניין של החשש, גם אם אחר כך הם יגידו לא בראש שלנו, זה בסדר. אבל רציתי לעבוד על הקבוצה הזאת, ויצאתי עם קבוצה של 10-12 ילדים ושני הורים, לקחתי אותם כדי שירגישו בטוח, ועשינו סרט. אנחנו בעצמנו עם הילדים עשינו סרט על הביקור באבו סנן, חזרנו עם זה בחזרה לחיפה כדי לשכנע את כל השכבה לצאת, ואז באמת הצלחנו לצאת. אבל זה תמיד לחשוב מצד אחד של, אוקיי, אמרתי את הדברים, יופי, מנהלת, אמרה, והרבה פעמים זה משכנע חלק מהאנשים, אבל לנסות להביא אותם למקומות האלה באמת עם איזושהי אמונה, לפחות עם נכונות להקשיב. וזה כמובן לא פשוט, אבל זה התפקיד שלנו. תודה. אמירה, את יכולה לספר גם על האתגרים אל מול המציאות כן. בתוך בית הספר כן. שלך? האמת, אני החלטתי להתעלם מהמציאות ולהמציא מציאות חדשה. להתחיל מזה שאני ממש לא צופה בטלוויזיה, לא מבחינה דתית, מבחינה שהאנרגיה השלילית הזו לא רוצה שתיכנס לא לחיים שלי ולא לחיי התלמידים שלי ולא לצוות ההוראה שלי,
אלא להסתכל באופטימיות, כי אנחנו יודעים שכל מה שמתרחש במציאות אפשר לשנות אותה ולהשפיע יותר עליה, אם בכלל הסתכלנו בעין אופטימית ובעין שמכבדת אדם. המציאות בחוץ, לפחות בסביבה שלי, אני מנסה להמציא את המציאות החדשה ואני מצליחה. אבל התלמידים והמורים כן רואים טלוויזיה, אני מתאר. לא ממש. לא ממש. זה שיטה חינוכית. נכון שיש אקטואליה ויש זה, אבל אנחנו עושים את הסלקציה במה כן לבחור ובמה כן לדון, כדי לחנך אנשים, גם שיסתכלו בעין טובה ובריאה, ונפש בריאה לכל מה שמתרחש כאן, עד כמה שאפשר. אני אתן דוגמה, אצלנו בבית הספר, נכון שאני נוצריה, אבל אני מנהלת בית ספר רשמי של משרד החינוך. ואני דואגת שילד מכיתה א' יפגוש את הילד היהודי, וילמד ממנו, וזה תהליך, זה לא תוצאה. אני רוצה תהליכית בחשיבה שלנו שיפגשו אחד את השני, ידונו ביחד סביב אומנות, סביב שיח שמותאם לגיל. ובכיתה ב', בכיתה ג', עד כיתה ח', אנחנו עושים חונכות בבתי ספר לחינוך מיוחד, דווקא מהמגזר העברי. ואף פעם לא ביקשתי רשות מההורים שאני יוצאת לביקור כזה. אף פעם לא. הם יודעים שמי שרוצה להביא את הבן שלו לבית ספר חיוואר, שזה שיח, הוא חייב לקבל את השפה הייחודית הזו של חיים משותפים. ואני דואגת גם מן המורים שיבואו אליי ברוח הזו, למרות שאין לי את הזכות לבחור במורים. לעומת זאת, המציאות הקשה נמצאת דווקא במגזר העברי, היהודי. כל בית ספר שאני נפגשת איתו עם תוכניות כאלו, תמיד יש את המכתב הזה, רשות מההורים, שהבן שלך הולך להיפגש עם ילד ערבי. עכשיו, לדעתי זה נכון שהוא מעוגן בחוק, וזה תקנה וחייבים, והמציאות הקשה והפחד, אבל אנחנו ממציאים את הפחד הזה, ואנחנו ממציאים את החסמים האלו, ואני רוצה לשחרר את החסמים. אני רוצה שהילד היהודי, כבר מכיתת הגן וכיתה א', לא לחשוש ולא לפחד מהילד הערבי, כי הוא ילד לא שונה, ולא, הוא דומה לו. כן? והמציאות הזו לדעתי, אנחנו המנהלים, אנחנו אנשי החינוך. ולא כל אדם, אלא אנשי החינוך, שיש לנו את הפריבילגיה הזו לחנך, להיות אחראים על אוכלוסייה שלמה, גם מורים, גם תלמידים, גם הורים. אז בואו נעשה משהו. בואו נוביל את המקום הזה למקום אחר. תודה. אז איתי, אם אמירה אומרת שבעצם היא הגדירה את בית הספר שלה כך מלכתחילה, ולכן יש איזשהו משהו מובן מאליו. אבל אתה כמנהל התוכנית, אתה רואה שזה לא המצב בכל בתי הספר. אז אולי אתה יכול גם לתת איזושהי תמונה רחבה יותר, גם מנקודת המבט שלך. על האתגרים במציאות, על האתגרים שהמציאות יוצרת, גם בתוכנית ובבתי הספר. אני אגיד אז כמה דברים, גם על האתגרים וגם על ה... א', לבנות תוכנית בתוך חברה, לערבים יש את הקשיים שלהם, וליהודים יש את האתגרים שלו בתוך הקהילה שלו. איך אתה שובר סמלים עמוקים של חשש מהאחר, כמו שתיארת, הולכים לפגוש ילד ערבי, וואו. אין לי תשובה לזה. אני חושב שזה עבודה קשה ואני נכון לה, אין לי את תרופת הקסם, לחברה היהודית, איך אנחנו משנים תפיסות יסוד, איך אנחנו כקבוצה רואים אחרת את הקבוצה שנמצאת פה, נמצאים פה לא מעט חניכי מכינה הקדם צבאית שהם אתיופים, הם יהודים לגמרי והם יכולים להגיד את זה שהם חווים תופעות דומות על עצמם, רק בגלל צבע אור, לא שום דבר אחר.
כלומר, איך אני עוקר מהשורש את, ה, את, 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 את היותנו גזעניים, אני לא יודע. וזה כואב, וזה קשה. אני כן מוכן לעבודה קשה ליצירת שיח אחר, ליצירת מרחבים אחרים. אבל אני חושב שאתגרים נוספים שיש מעבר למה שהוזכר פה על אפליה והכל, האתגר הקשה שהוא מרחף מעל כל סוג מפגש, זה אתגר התודעה. התודעה היהודית בארץ והתודעה הערבית בארץ. התודעה של אפליה בהווה, התודעה של פחד בהווה יהודי וערבי, וכמובן התודעה של הנכבה והתודעה של השואה. כשאני פתחתי פה את התוכנית בבית המדרש, ועם קבוצת המנהלים, אמרתי אמירה שאולי אני אגיד עוד משפט קטן עליי, ואני אגיד מבחינת האתגרים, סביי וסבותיי משני הצדדים, עם אנשי העלייה השנייה והשלישית, והם התמודדו עם אתגרי העידן שלהם. הוריי נולדו בארץ, הם התמודדו עם אתגרי העידן שלהם. אני מקווה מאוד שהם הורישו להתאגן אם להתמודד עם האתגרים של העידן שלי, ולא של העידן הקודם לי, ולא של... כלומר, האתגר שלנו הוא לייצר פה חברה בריאה, חברה משוחחת, שיש בו מקום לכולם. כשפתחנו את התוכנית, אמרתי, ולא היה לי קל להגיד את זה, שלא הנכבה ולא השואה לא ינהלו את התוכנית. הם מדי פעם יבואו לבקר, הם נמצאים עם כולנו, כל הזמן. הם יבואו, אנחנו ניתן להם מרחב מסוים, ואנחנו נזיז אותם הצידה, כי אנחנו רוצים לנהל תוכנית לעתיד. וזה לא קל, לא קל כמנהל לעשות את זה, לא קל המתח שזה מוביל, אני יכול להגיד, בתוך הגוף, בתוך השרירים שלי, אני מסיים מפגשים סחוט מאוד בהקשר הזה, אבל תודעת העבר מכתיבה הרבה מאוד על הסתכלות על העתיד. ואם תודעת העבר היא כל הזמן תהיה בזיכרון המדמם, אז הפחד שלנו שגם העתיד יהיה מדמם. כדי להצליח ליצור עתיד אחר, חובה עלינו לא לשכוח את העבר חס ושלום, ולא לזלזל בתובנות של העבר חס ושלום, אבל לאפשר לנו גם לראות אופק אחר ולייצר אותו בעבודה קשה, בלי להתעלם מכל תודעה שהיא. וזה, אני חושב, אחד האתגרים שכל הזמן שאנחנו לא יודעים עוד איך לנוע את... הרבה פעמים בתוכניות אתה נמצא או פה, או פה. ואנחנו מנסים ליצור מצב שננוע ביניהם. ושהטקסטים המכוננים, הקוראן, הברית החדשה והפרשנים למיניהם גם ביהדות מאפשרים לנו את המנעד התודעתי והאמוני והרגשי לעשות את זה. דווקא הטקסטים הכי עתיקים, כתב הזה ברל כצנלסון, שאין כמו יציאת מצרים כדבר לעתיד, בכלל לא שאלה של עבר. הרצון לחירות היא שאיפה עתידית. אז השאיפה שלי, החלום שלי, הוא לשאוף לזה שיבוא ילד ערבי ולא מיד ישאלו. אני יודע שנורא קשה לשנות סמלים, כמו שאי אפשר לשנות צבע אור. אני מקווה שנצליח. אני אסיים את דבריי באמירה מהמדרש שאומר, מדרש במדבר רבה שאומר, אם תרחיק את הרחוקים, סופך שתרחיק את הקרובים. המאבק שלי, יש לי אינטרס אפילו אגואיסטי שאמירה תהיה קרובה אליי, שוויסם יהיה קרוב אליי. כי אם אני אחיה בחברה שמרחיקה את וויסם, אחר כך מרחיקה את האתיופית, בסוף היא תרחיק גם אותי וימצאו את הסיבה וראו את קמפיין השתולים. כלומר, הסיבות להרחיק שותפים בחברה קיימות. והמאבק שלי הוא שכולנו חברה, כולנו חיים בבית, יושב פה אדם שזה למדתי ממנו, כולנו חיים בבית, יש בו חדרים שונים, הפרעסיה משותפת, הוא יצא הרגע, הפרעסיה שלנו משותפת, ואנחנו חוזרים לחדר המוסלמי שלי, וחוזרים לחדר היהודי שלי, ואני יהודי בחדר עם התודעה היהודית שלי, וחוזרים לחדר הנוצרי שלי, יש לנו שלושה נוצרים, כל אחד מהם הוא פרוטסטנטי, קתולי ומזרחי. בסדר, כלומר, כל אחד חוזר לפלג הנוצרי שלו, וזה בסדר, זה מצוין אפילו. אבל איך אנחנו מנהלים בית משותף, זה האתגר שאני חושב שאנחנו מנסים להתחיל להתוות נתיב שמי שלנו לטובת השפה אולי התודעתית שתהיה בו. ואני אסיים במשפט, היינו בתחילת השנה בביקור, אם אתם זוכרים, בבית משפט העליון, פגשנו של שופטים, אחד השופטים סלים ג'ובראן הזמין אותנו לחדרו, השופט הערבי שהכניס את נשיא המדינה לכלא. הזמין אותנו לחדרו, במדף בחדרו נמצאים הברית החדשה, הקוראן, והמקרא אחד ליד השני. והוא אומר, הם לא רבים. הם יושבים אחד ליד השני, איש מצחיק, חכם, חד קטר. מעט מילים, הרבה מטען. הם עומדים ליד אחד השני, אני משתמש בכולם, בפסיקות שלי, והוא לא שופט במועצת תלמידים, באלחיוואר או בריאלי. הוא שופט בבית משפט העליון. והם כולם ארון הספרים שלו. והוא נוצרי, והוא יישאר נוצרי. וזה סוג של חלום שאולי נצליח ליצור איזושהי תודעה שהיהודי יהיה יהודי לשיטתו, הנוצרי לשיטתו, המוסלמי לשיטתו, אבל ניצור איזשהו מרחב ישראלי משותף. תודה רבה, איתי. לקראת סיום, ואיתי לוקח אותנו לעתיד, וזה הדבר ככה לסיים, אנחנו רוצים קצת לחשוב על זה,
ומכיוון שנותר מעט זמן, אני אבקש אפילו ממש בכמה משפטים מאוד קצרים, נתחיל עם המנהלות, עם אמירה ושושי. מה החזון שלכם? כיצד תראה ההצלחה של התוכנית הזאת מבחינתכם בבתי הספר שלכם? בגדול וגם בגלל הזמן אנחנו נגיד בגדול. כלומר, לאן זה לוקח אותנו? ממש שתי דקות כל אחד, ככה בשביל לסיים את הפאנל. לדעתי, גדולתו של חזון זה באיך ולא במה. במה אנחנו יכולים לכתוב הרבה דברים, אבל באיך, איך עושים את זה? אני חושבת שאנחנו כבר שנה שנייה, אנחנו כבר גייסנו צוות מורים לתהליך וכבר משתלמים. החזון שלנו השתנה בדרך, כי להגיע למקום כזה, אני לא ידעתי שיש מקום כזה, ואם בכלל עזרו ליהדות, וכשהגענו לכאן פעם ראשונה, אני כולי יצאתי מכאן עם צמרמורת, ולמי לא סיפרתי. הוצאתי גם מאמר בהד החינוך על הדבר הזה, התרגשות. לדעתי, כל פעם שאנחנו מתרגשים מחדש, אנחנו יכולים לחשוב על האיך בחזון. ועצם העובדה לחשוב על המנהלים, אני חשבתי שהמנהלים שיושבים שם, כולם באים ליפייף את התמונה. אבל מישהו לחש לי מהמנחים, אמר לי, תדעי לך, יושבים שם מנהלים מהימין הקיצוני, והוא יושב איתך ורוצה לנהל שיח איתך. וזה לדעתי משהו שלא היה. זה החזון. זה להתחיל לחשוב קדימה על הדור העתידי. אנחנו כבר עשינו את שלנו, לפחות. ואנחנו יודעים על איזה ערכים אנחנו מבוססים. אנחנו חייבים לשנות ולשבור את הפרדיגמות הקיימות בחברה הישראלית. בנוסף לכך, אני רוצה בחזון שלי, כשאגיע לגיל 90, לכתוב את הספר, להגיד שאחת ההצלחות שלי, לנכדים שלי, כן? שהייתי שותפה בשינוי המצב שהיה קיים במדינת ישראל. שושי. אם אני מתייחסת לתוכנית, אז אני חושבת שהחזון הראשון שלנו זה באמת להרחיב אותה. אנחנו קבוצה קטנה, אני מאמינה מאוד בכוח של אנשי חינוך. אני יודעת שזה ייקח זמן וצריך להרחיב אותה. הלכנו למעגל של מורים, התרכזנו מאוד, ניצור איזשהו דגם אולי של אנשי הצפון של חיפה, שאני חושבת שהיא בכל זאת קצת דגם קצת אחר מערים אחרות, לחיוב אני אומרת. אז קודם כל להרחיב את המעגל. אני חושבת שבחזון שלי הכי רחוק הוא שלכל ילד יהודי יהיה חבר ערבי, שאני חושבת שזה לא פשוט. אני חושבת שחובה עלינו ללמוד ערבית, ואני אומרת את זה כמי שלמדה קצת בבית ספר וזוכרת מעט מאוד, ליצור לפחות בינתיים איזשהו מין איים כאלה שמראים שאפשר אחרת, ומהדגם הזה להתקדם הלאה. אני חושבת שחייבים להיות מפגשים, לא יכול להיות מצב שלא יהיו מפגשים בין יהודים לערבים, והמקום, המסגרת הוא בית ספר. זה המקום שהוא הכי זמין לנו והכי קל לנו. ויחד עם זה אני חושבת שגם צריך לבנות את הדברים ככה, ללכת צעד ועוד צעד, ולראות אותם כל הזמן קדימה. תודה. ויסם. טוב, אני אגיד זה בשורה אחת. החלום שלי בהקשר של התוכנית הזאת, לראות את הבת שלי לומדת תמות ערכיות, וכשהשולחן שלה מלא במקורות מכל ארון הספרים הישראלי. וזה אומר ויסם שכשהוא הגיע פעם ראשונה אמרת, עזבו אותי. איתי. אני אמרתי כבר את אני מאחל לנו שיהיה לנו כוח. כן, אני מאחל את זה. זה באמת החלום שלי ששוחחתי עם חוקר מרצה שמרצה על האסלאם, מוסלמי מהצפון. הוא אמר, אני מבין שאתה רוצה שיהיה לי פה מדף שלם של ספרים, שידברו על, כמו שויסא אמר, תמות ערכיות, על ערך האדם באסלאם, על ערך האדם ביהדות ועל ערך האדם בנצרות, ואחר כך על מחלוקות
באסלאם פנימה ומחלקות ביהדות פנימה, לא מחלקות בינינו אלא בתוכנו פנימה ובנצרות, וכך עברנו את כל הסילבוס הנושאי שיש שם שאלות של פיוס וכן הלאה. אז אמרתי לו כן. אז החלום שלי של הבת שלך היו את ספרי הלימוד המתאימים, ושלא ניתן למשקולות הכבדים האלה שנמצאים להפריע לנו לייצר את אותו ארון ספרים משותף לכולנו. כי יש משוררים נפלאים שחיים על ידינו בכפרים, ואנחנו כמעט לא מכירים כלום. שירה נפלאה, יצירה נפלאה, שאני לא יודע כלום. גם אם אני שומע, אני כמעט לא מבין בכלום, כי אני לא יודע ערבית. אז החלום שלי שבאמת נקים מעגלים כאלה, נקהיל קהלים רבים, שיהיו אגודות רבות, מאילת ובאר שבע ועד קריית שמונה וצפת, של אנשים שלא מפחדים להיפגש, שיוצאים מאזור הנוחות שלהם ויודעים שלצאת מאזור הנוחות לעתים זה כואב, ומוכנים לראות את האחר שלפעמים גם מאיים עליהם, אבל אולי אם ייפגשו איתו הוא פחות יהיה אחר. אז אנחנו צריכים לסיים, מסיימנים לי מכל הכיוונים, אז אני רק אוסיף שאם אנחנו מדברים על תרבות ושפה יוצרת תרבות, ושושי אמרה באמת על לימודי ערבית, אז אני אצרף את החלומות ואני אגיד שנצליח ללמוד את כל ארון הספרים הישראלי בשתי השפות, לא רק בשפה אחת, כי היום לצערנו אנחנו עושים את זה רק בשפה אחת. ואם אנחנו מדברים על יש לי חלום, אחד ממשתתפי התוכנית בשבוע האחרון טבע את ה... כשדיברנו על מה התוכניות העתידיות שלנו, אז אנחנו צריכים ליצור מתווה לחלום. אז אני מאחל לנו שנצליח לחלום, וגם שנצליח ליצור את המתווה לחלום ולהגיע אליו, ותודה רבה לכם שהייתם כאן איתנו.